נמצא איתנו עכשיו על הקו. מאוד אסרטיבית היום. הרב רן צריף. שלום. שלום. שלום וברכה. מה שלומך? שלום וברכה, אהרון. אז אם אהרון ניקח את האוזניות המאולתרות, יש לומר, הוא גם ישמע אותך. שלום. שלום וברכה, ערב טוב. וככה איתך אנחנו רוצים כמה דקות לשוחח על ספר חדש שיוצא, שהוא בעצם תרגום, יושבים איתנו כאן באולפן אהרון רזאל ורוקי זיגלר, שהביא את הספר שעליו אנחנו עומדים לדבר במקור שלו באנגלית, Holy Brothers, נכון? Brother. והתרגום של הספר לעברית שמו... דוד הלל. דוד הלל, ואנחנו, השם זכיתי אני לתת אותו. קוראים לו הרבי מקרן הרחוב. קודם כל שלום אהרון, שלום רוקי, מה שלומכם? מה נשמע רן? אתם בטח מרגישים כמוני שזה יום שמחה ויום עמוק מאוד. נכון, יום מיוחד. 15 שנה לפטירתו של רב שלוימלה. כן. ואתה זכית אהרון ככה להוריש לנו אותו בכל מיני דיסקים של שירים לא נודעים שאני לפחות לא הכרתי. תודה רבה לכם. בבקשה. כן. אז ספר לנו ככה, אני מבינה שהספר הוא ספר של סיפורים. כן, ספר לא רק של סיפורים, גם אהרון בטח מכיר הרבה סיפורים של הרב קרליבך וגם אני, כי אנחנו כבר חיים אותו ככה 15 שנה, אנחנו דור כזה שלא כל כך הכיר את רב שלוימלה בחייו, כי אנחנו היינו צעירים כשהוא נפטר, אבל באמת כל ספר כזה שיוצא בשבילנו זה סם חיים, אבל הספר הזה, מה שמאפיין אותו, אני לא יודע אנגלית, אני יודע עברית, לכן זה טוב שתרגמו לי אותו, יש פה סיפורים ממש כמו שמו של הספר, הקבצן, הרבי מקרן הרחוב, עוד מעט אני אגיד משהו על קבצן, הוא ממש מתאר את רבי שלוימלה במקומות הקשים, איפה שהוא הלך למקומות קשים, למקומות של אנשים שאף אחד לא רוצה להיות לידם, אנשי רחוב, אנשים שסטו מהדרך הרגילה של אנשים שחיים את החיים הרגילים, אנשים שכבר התייאשו מהם מזמן, ההורים והסביבה והמכרים, ואיך שרב שלמה מקרב את כולם, פשוט גם את הנדכאים והעצובים, סיפורים מדהימים, אפילו יהודים ואפילו לא יהודים, כושים, ואפרופו אובמה, כן, יש פה סיפורים על קשר מיוחד שרב שלמה דווקא עם הכושים, כל מיני סיפורים מוזרים ומאוד מעניינים שמבחינתי אני עובר על הספר, אנשים אומרים לי, אני עובר על הספר ואני פשוט בוכה. הלב שלי והעיניים שלי בהפעלה מלאה. כי זה סיפורים שאני אפילו שחי את רב שלוימלה 15 שנה, לא מכיר אותם, לא ידעתי מאיפה אז הנה, תן לנו דוגמה לסיפור שהתחדש לך. אז אוקיי, קודם כל אני רוצה להגיד איזה דבר תורה, ממש כמה משפטים, אני רואה שאהרון אמר, אז אני רוצה לחזק את זה. בבקשה. יש פה איזה דבר... זה מלווה פה בהרבה גם דברי תורה מעניינים. ורב שלוימלה תמיד היה אומר, אני מדבר הרבה על קבצנים קדושים, אבל אנשים שואלים אותי, מי הוא באמת קבצן קדוש? תפתחו את הלב, ידידים מתוקים שלי. קבצן קדוש הוא אדם המתחנן בפניכם שתאפשרו לו לתת. אם האוזניים שלכם לא שומעות את הבכי של העני והמסכן, אז האוזניים שלכם חרשות, ולא תשמעו גם את קולו של השם. יש פה סיפור שהוא כאילו מפורסם, אבל הפרטים שלו לא מפורסמים. הרב שלמה קרליבך התפרסם מאוד דווקא ב-1966 בפסטיבל הפולק בברקלי. היו שם כל הזמרים הכי מפורסמים באמריקה, והזמינו גם את רב שלמה, וכל הכוכבים היו שם, אבל דווקא שלמה זה שגרף את התגובה הנלהבת ביותר. כולם היו תמימי דעים. הרבי המזמר ביצע זינוק מטאורי והפך ללהיט בלתי מעורר של האירוע כולו. הם היו נוער הפרחים, נוער שממש זרק הכל. אני לא רוצה לפרט מה היה ברפרטואר של איך שהנוער התנהג שם, אבל הם דיברו על אהבה ושלום ועשו כל מה שבא להם. וכששלמה הופיע, הם פשוט התלהבו באופן שהם לא התלהבו מאף אחד אחר. וכשהסתיימה ההופעה, הסתרך בעקבותיו שובל של מאות מעריצים, שאת ליבותיהם פתח בדבריו ובניגוניו. מזמר כמעט בלתי ידוע, הוא הפך בין רגע למעין חלילן מעין יהודי בזכות הכריזמה. החום והאותנטיות שהקרין, כאשר עזב את ההופעה ורדפו אחריו אנשים ברחובות וצעדו איתו עד בית המלון שלו. ואחד מהם מספר, אחד מהצעירים ההיפים, מספר, כאשר הגענו לפתח המלון נתקפנו בדיכאון, משום שרגע הפרידה משלום הגיע כל כך מהר. שמענו שהוא מתכן לטוס לניו יורק בבוקר של המחרת, ותהינו אם אי פעם נראה אותו שוב.
בצער רב ניגשנו אליו אחד אחרי השני לחיבוק אחרון. בינתיים עמד שלמה בפתח, שהוא מתנדד כמו בתפילה, ומלטף את זקנו בהרהור עמוק. לקח עוד דקה להתנער מהרהוריו. חבר'ה לך, צעק בשמחה. אתם רוצים להמשיך את החוויה הזאת? כן, ענינו כולנו בשאגה מהדהדת, המאות. חכו רגע. פה, בבקשה, בדיוק חשבתי על רעיון, אמר שלמה, ופתח את הדלת למלון. זה מאוד מאפיין פה מה שאני הולך לספר. המלון שבו התאכסן שלמה מגחך אריה, היה אולי המלון השקט והסולידי ביותר בסביבה. משך אליו רק אורחים מכובדים ועשירים. עם זאת, שלמה לא היסס לרגע ללכת אל פקיד הקבלה ולומר לו, אני כל כך מצטער להפריע לך באמצע הלילה, אבל האם אוכל לזכור את כל הקומה העליונה של בית המלון בשביל החברים הקדושים שלי? פקיד הקבלה היה נבוך, אבל והקומה העליונה אכן הייתה פנויה, והוא שמח למלא את בקשתו של שלמה. למרבה המזל, הוא לא ראה עדיין את מאות החברים הקדושים שלו איך שהם נראו. עמדנו משתאים על דיבתו של שלמה. הוא שכר עבורנו את חדרי המלון למשך ימים על חשבונו, הזמין מזון ושתייה, והמשיך להתאים אותנו יהדות במה שהפך למרתון של לימוד בלתי פוסק. וככה הוא ממשיך לספר, אבל זה ממש היה שלמה. שלמה היה כולו הפקר. הוא פשוט, כשהוא ראה את החבר'ה לך האלה, הוא לא ראה כסף, לא ראה כבוד, לא ראה שום דבר. הוא פשוט הזמין את כולם על חשבונו, ולימים אמר שלמה, הם היו כאלה חזירים, האורחים שלי, שאפילו הזמינו על חשבוני חזירים וכיוצא בזה, והוא לא אמר להם כלום, כי דרכו לא היה להגיד שום דבר. אבל דווקא חוסר הדיבור שלו הוביל המון אנשים, אני חושב שאלפים ורבבות חזרו בתשובה בגללו. בוודאי ישנם עוד מעבר לסיפורים שבספר הזה, עוד המון סיפורים שאנחנו יודעים, ועם הזמן... עוד 15 שנה אנחנו נאסוף עוד ועוד סיפורים. הספר החדש הזה, בתרגום העברי כמובן, הרבי מקרן הרחוב, משווק על ידינו. אני עומד בחברה, קוראים לה דברי שיר, מוזיקה וספרות יהודית. גם אני זוכה לשווק את הדיסק של אהרון, כשושנה, שזה שירים לא מוכרים של... אנחנו נשמיע עוד מעט אולי גם מתוך זה. אנחנו חייבים לחזור על הסדר. אני רוצה מאוד להודות לך, הרב רן. תודה רבה לכם, וחג שמח. חג שמח, תודה.